נפש. אז בטח דגים אתם מכירים במצב הטבעי שלהם בים או מקסימום על צלחת. בצלחת, כן. אבל מתי בפעם האחרונה קיבלתם מסאז' דגים בכפות הרגליים? די, יש את זה בארץ? יש את זה בארץ. מי שנסע ליפן או לארצות הברית כבר יודע שזה להיט מטורף, זה הגיע לארץ, זה באילת. אני יודעת, זה נראה הזוי, אבל זה אמיתי. אם אתם הולכים לעשות את זה, תיקחו מצלמה, תצלמו, חברים שלכם לא יאמינו. זה נמצא בטיילת, דוקטור דג, אתם נכנסים לאמבטיה, פשוט מתיישבים, מניחים את כפות הרגליים שלכם בפנים, הדגים לא נושכים, אין להם שיניים, לא להיכנס ללחץ. אבל הם מחליפים את המים ביני לבין האחרים? לא, הדגים עצמם כל הזמן ככה, מה שהם אוהבים לאכול זה בעצם את כל הזבל, נקרא לזה, הם אוכלים את האור היבש בכפות הרגליים, כמו הטיפולים הקוסמטיים שאנחנו מכירים עם הסכין והשיופים, טבעי, הפעם אורגני, זה דג עושה את זה. יש כמה, אני חותמת לך שיבוא להם הישראלי, שאתה תראית את הדגים מתאבדים עכשיו שם. עכשיו, אני אולי הכפות הרגליים שלי. כן, האמת היא צריך רגע, להכניס את כפות הרגליים, רגע לא להסתכל, אתה מרגיש שפתאום 500 דגים נדבקים לך לכפות הרגליים. דרך אגב, אנשים מבוגרים מאוד אוהבים את הטיפול הזה, בגלל שהדגים ככה נושקים לך לכפות הרגליים, הם אומרים שזה ככה מחדש את זרימת הדם. בדרך כלל, אצל מבוגרים לפעמים כפות הרגליים ככה, זרימת הדם ככה פחות טובה. הם ממש חוזרים פעם כל שבועיים ועושים את הדבר הזה. אתה עושה פרצוף של לא נראה לי. אני מודה. אני פשוט מודה ש... שלא. הייתם עם כפות רגליים ודגים של... זה לא. אני מגניב, מגניב. אני נשארתי בעיר המלכים מקודם. אתה לא אוהב מסאז' בכפות רגליים? לא. די! לא. אני אזעזע אותך. זה דבר שאני הכי אוהבת בעולם. תזעזעי. אני שמעתי מהבעל בית של המקום שג'ניפר לופז, שככה יכולה להרשות לעצמה, יש לה בריכה כזאת בבית, מלאה בדגים, והיא צוללת כולה בפנים. לא רק את כפות הרגליים. שחרסמו לה את כל הגוף. מה הם אוכלים שם? ויחדשו לה את ההור המת. טוב, אפשר לה, יש כאלה, את יודעת, אני, אפרופו, את אמרתי לכמה ישראלים שהדגים התאבדו. היא צריכה חבר, ג'ניפר לופז צריכה חבר, תקשיב. לי יש חבר שצריך... מצב לא טוב. בריחה עם פירינאות כדי לנקות את מה שיש לו, אבל... כן. כל אחד והרגליים שלו. היא עבדה מהבית יותר מדי זמן. אגב, אפשר גם לזה לפתוח בבית. בריחה, אקווריום קטן. כן, ולשקוע בפנים. טוב, אז זה הדגים. אז אם כבר דגים, בוא נחזור, נכניס אותם. למה לא מלמדים את הדגים האלה למרוח גם לק? אתה רואה? אתה יכול לסגור את כל הפינה הזו. זה הקטע הבא לדעתי. פדיקור, ואז לק. אה, לסגור את הפינה לגמרי. כן. טוב.